השבוע ציינו בוועדה לקידום מעמד האישה את יום המאבק באלימות נגד נשים, הוא מצוין בכל העולם. ואני חייבת להגיד משהו על מה שקורה בעולם מבחינת ארגוני הנשים, כי זה פשוט מרתיח לי את הדם. כי האלימות הקשה, על האלימות הקשה שביצעו המחבלים בשביעי לאוקטובר, לא מדברים בכלל בשפה שהיא לא עברית. רק באנגלית. לא מדברים לא באנגלית, לא בשפות אחרות. וזה מדהים, כי ככל שהעדויות לפשעים האלה הולכים ומתרבים, באותה מידה השתיקה היא הרבה יותר רועמת. רבים מארגוני הנשים בעולם, כולל של האום, פשוט אי אפשר לתאר את זה, אם זה רשעות או התעלמות ממעשי האונס והאלימות המינית שיראו בשביעי לאוקטובר. ככל שמתרבות אזהרות הטריגר על לצפות, השתיקה הרבה יותר רועמת. עכשיו, הימים אחדים אחרי המתקפה, ארגון הנשים פרסם את ההצהרה, באמת ההזויה הזאת, שבהצהרה ארגון הנשים של האום, כן, מגנה את ההתקפות האזרחיות של ישראל והשטחים הכבושים, באופן שהבאת המציאות. זאת אומרת, היה איזושהי הצדקה במרומז על הפשעים שהחמאס ביצע נגד נשים, נגד ילדים ונגד תינוקות. בהסבר של האום נאמר, המצב ההומניטרי בעזה היה חמור עוד לפני פעולות האיבה אלה, וכעת הוא אף החמיר וגובה מחיר בלתי מוצדק ובאופן ספציפי מנשים ונערות. סוג של סימטריה בין הפשעים שנעשו נגד נשים במהלך ההתקפה של השביעי לאוקטובר, אל מול מה שקורה עם נשים פלסטיניות, שאין שום קשר. ובהמשך עוד הם פרסמו כל מיני מאמרים שדנו במצב של הנשים בעזה. אבל מה עם הנשים שנרצחו ונאנסו ונטבחו? עליהם אין להם מה להגיד. אין להם מה לומר. השתיקה הרועמת הזאת היא פסיכית בעיניי. ארגון הנשים של האום בתחילת השבוע פרסם עוד הודעת, חשבתי, אולי. אבל הוא עוד פעם מתפתל, ומה הם מפרסמים? דאגה בנוגע לדיווחים על אלימות מינית שייתכן כי התרחשה כנגד ישראלים ופלסטינים באותו היום. מה זה הדבר המטורף הזה? איך אתם שמים את הפלסטינים ואת הנשים באותו, את העזתים והנשים היהודות באותו יום? את הילדים ואת התינוקות שלנו? ככל שהעדויות של הפשעים של חמאס הולכים ומצטברים, ראינו בתוך הוועדה עדויות של נציג של זקה, שנייה אדוני, אני חייבת לומר, שבא ותיאר בפנינו, לא יכולה לתאר, את איזה דברים הוא מצא כשהוא נכנס לבתים וראה את הנשים היהודיות נשחטות בבתים שלהם ונאנסות לפני כן. היית צריך לשמוע את העדות שלו, אגב, כל העולם צריך לשמוע את העדות שלו, וזה מדהים אותי שאף ארגון נשים בינלאומי אחד לא בא וגינה את מעשה הרצח של נשים שנרצחו בבתים שלהם, נאנסו במסיבה. אף אחד לא בא ואמר, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו אחרון. כל הזמן קוראים לנו לבוא לכנסים, World Parliament Leader, על נשים, כנסים של נשים. אף אחד מהארגונים האלה, בטח ארגון הנשים של האום, עד היום לא גינה בצורה מפורשת את הטבח שנעשו בנשים רק בגלל שהן יהודיות.